יאללה. שלום. שלום, אנחנו חננות. כן, אנחנו חננות ואנחנו הולכים לצלם סרטון על מיינקראפט. כן, לסדרה קוראים הרפתקאות מיינקראפט, כמו שכולם קוראים לה. יאללה איתי, בוא אחריי. בוא, אתה יכול כבר להוריד את ה-F50. יאללה. היום זה הולך להיות הפרק של הלילה הראשון. טוב. יאללה איתי, לך תכתוב עצים. טוב, אני אכתוב עצים. מה? איתי, אתה יודע מה נראה לי? מה נראה לך? אפשר לעשות את הבית שלנו בתוך מערה ואחר כך יהיה לנו יותר קל. כן? כן, לא נצטרך לבנות אותו. נכון, כי אחרי זה לא צריך להיות קירות וכל החרא הזה. כי אני ואיתי אנחנו שתי עצלנים. לא אמרנו... בטח שתי עצלנים, נוגעים אחד בשני בבית ספר, כן בטח. לי קוראים משה ואיתי. אני חרמן על בן, והוא לא חרמן על אף אחד. אני חרמן על בן. איתי, יש פה טימבר, תבנה לעצמך זה. אוי פאק, נראה לי שלי. פאק, היא באה. טוב שאני לא נוריד, לא תפריע. איתי, תכין לעצמך, לך. שמתי לך שם את התיבת עבודות, נו, לך תכין. מה להכין? תכין לעצמך זה, גרזן, ואחר כך העצים יפלו לבד. אוקיי. אוקיי, מי שרוצה לדעת, התקנתי פה פלאגין של טימבר, וככה העצים, אתה מוריד גזע אחד, כל העץ נופל, ולא צריך לחכות 100 שנה בשביל להוריד את כל הגזע, וזה יעזור לנו אם נרצה בסוף לבנות בית ולא לגור בתוך המערה. זה רלוונטי. הנה, הכנתי גרזן, הנה, יופי. יופי, גרזן, יאללה. הלכתי להביא לנו זה, כמה אלה בשביל תנור. אין בעיה, אני מתאר חוטב עצים שיהיה לי זה, לא יודע מה. נלך לכתוב גם לבנים? מה שבא? טוב. שנייה חוזה, שנייה. אז גם אני ארקוד את זה. כמה שונה, בוא טוב, כמה שונה. אני אביא הרבה אבנים, שיהיה לנו לפחות שתי תנורים. טוב, אני... כמה עצים לכתוב? הכי הרבה שאתה יכול, בלי סוף. טוב. פשוט אל תפסיק לכתוב. טוב, יאללה נראה לי, מספיק כבר אבנים. אני בא להכין תנורים. טוב. איתי, אתה לא להפריע בסקייפ שתתקשרו אליך? לא, אבל זה לא משנה. שזה כן משנה. איך הוצאים את הסרטון בדיוק? F9, ואז תמשיך אותו. טוב, שנייה. יאללה, חזרנו? כן, יאללה איתי. אני מוכן קצת עצים בשביל הפחם. יאללה, אתה חוטף את העצים? נו. כן, בטח. יאללה. אם אתה מחכה. למשיח, בטח, מה, למשיח. מי זה ויקטורה? אתה בוגד בי? בטח, אני גם בוגד באיך של... נו, מבין. יש, תפוח. איתה, איפה אתה? אני חוטב עצים. רחוק? רחוק עם רחוק, אני לא יודע, אבל בינתיים אני לא רואה אותך. אתה יודע אבל איך חוזרים? יכול להיות. יש מצב. איפה אתה? וואי, הנה דלעת, הלכתי לקחת דלעת. נשתול אחר כך דלעת, שנבנה זה לעצמנו. כן, אבל שאלה, יש לי שאלה, איפה אתה?
אני איפה שאנחנו התחלנו. וואי. נראה לי שראיתי את השם שלך. כן? אז תבוא אליי. אתה ליד המדבר הזה? מדבר. נו, עם החולות. כן, הנה אני פה, אני עומד שם עכשיו, אני רואה חזירים וזה. אתה רואה אותי? אותך. לא? תהרוג את החזירים, קיצר. טוב. איך אתה לא רואה אותי? לאן הלכת? אמרתי לך אל תלך רחוק. תעמוד בחול. טוב. איפה החול? הנה חול, אני עומד בחול. גם אני עומד בחול. מוזר. דקה, אני מחפש אותך. בוא, אתה לא יודע איפה ההתחלה תגיד לי? לא. אוי, איתי. דקה. יאללה, סי.ג'יי בוא. הנה אתה. בוא איתי, בוא. יאללה. יש לי איזה כמעט סטאק של... לא סטאק, 32. אבל זה לא משנה. 32 זה קצת, איך תכתוב עוד? הנה פה באזור הבא. אל תלך רחוק עוד הפעם. טוב. פה מלא עצים, אני לא מבין נשמע אתה לך. גם את כל השתילים שנותנים לך, אחר כך תעשה לי עם זה. עד שאתה חוטף תביא את כל העצים שלך. טוב. כך. אוי, זה חוזר על השם. הנה, כך. עכשיו את העצים השניים. הבאתי לך. אתה לא רואה? יופי. תמשיך לכתוב, אני אתחיל לבנות לנו את הבית. אני לא עושה לנו בית גדול להתחלה. בסדר. אחר כך נגדיל אותו, נעשה אחר כך. לא רק בשביל לספול את הלילה הראשון. או פנצ'קי. כמה זמן בדיוק ייקח לך לבנות את הבית? הרבה. אתה תשתוק ותכתוב עצים. כן, אני יפה ואני אשתוק, כמו בן. באמת יפה ולשתוק, תכתוב עצים ותשתוק. סבבה? בלי בוש, רק סבבה. סבבה. מה שיש לך אוכל? מה היה? אני צריך אוכל. תיקח את העוף היחיד שחיממתי בתנור. בסדר, אבל אני צריך... וואי, צריך דחוף. איפה ה... מעלה לך חצי חיים או מעלה לך. וואו. חצי מאוד רב הוא מעלה לך. הנה עוף יחיד, יופי. תהרוג תרנגולות וחזירים שאתה רואה, אחר שתביא את כולם לי ואני אבשר אותך. קיצר קודם כל... עוד מעט... הנה, יש פה ביצים, לא? איפה יש פה חזירים? יאללה, איתה יש לך כבר... עזוב עכשיו את העצים, זהו, מספיק לך את העצים, לך תהרוג תרנגולות, חזירים... כן, אבל קודם כל אני צריך למצוא אותם. יש פה מלא תרנגולות באזור. אל תלך רחוק מדי, שלא תאבד את הבית. אז עדיף... אוקיי. אני אכתוב... זה טוב, אני אכתוב אותם. יופי, יש לי פה ביצים. יש לך ביצים? כן. לא יודע.
או אם אתה מחשיך עכשיו. אני גם נטו מספיק. וואי וואי וואי. תודה להגיד היית בבית, אחר כך נמשיך. איפה אתה? איפה? אוי, יוי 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 יוי. איזה באסה, לא. בוא מהר לבית. שיגר אותי אליך. אין, לא משגר. הנה הבית שלך מצאתי, הנה, יפה. עשית דלת בכלל? בוא הנה, בוא. יאללה, קדימה. סגור את זה, שלא יקוצו זומבים. עוד לא סיימת אפילו, יפה. יאללה, עכשיו לילה. יפה. אין סיכוי שזה בסדר. יצא תרנגול! יו, אל תברך אותו מהבית. לא, כי אני זרקתי ביצה, בגלל זה יצא תרנגול. אני יודע. איזה פוקס. יו, איתי, תשמור עליו שלא יצא במקום, אני אחסה אותו בגדרות. בסדר. אם הוא יזוז תגיד לי. בסדר. הוא עומד. זה טוב שנעמוד. איפה הוא? אוי, הוא זז. הנה, שוב. זוז, אל תקרב אליו, זוז. יופי, זהו. יופי. דקה, אני מכין לנו... שים לפידים על הזה. באמת לא חשבתי על זה, תודה שאתה לא מספר לי. אולי כי חשוך פה בגלל זה, אני לא... איזה אור נהיה פתאום? כן, איתה מה זה, אני עושה פה את רוב העבודה ואני הולך למות. אז אני... תסביר לי את הזה ואני אעשה את ה... טוב, כבר סיימת. אוי, מה זה? סגרפס, חוצפן. חוצפן? כן, חוצפן, יש לך בהם זה, אה? כן. נושא אותך. יאללה איתה, אתה יכול לשים את כל הדברים שיש לך בטבע. טוב, אני אשים עכשיו. התפוח שלי. יש פה עוף אפילו, יופי. אני אקח לי טוב. תביא את העוף, אני מחמם אותו, תצורות עליי. מה אתה רציני את זה? יוני, שמעתי שהוא הטיל ביצה. כן, אני גם... לא, אתה... אוקיי. אין מצב שהוא הטיל ביצה, הוא הטיל או? כן, העוף הזה שלי. יופי, כן, מאסטר. רגע, יש לי פה עוד 3 ביצים, בוא נעשה. וואו. דווקא לי יצא מה זה להטיל תרנגולת. כן, נכון. דווקא לך. כן. יאללה איתי, בוא, אתה בא להילחם? שים את כל הדברים שלך בפנים. כבר שמתי. ואני מכין לנו עכשיו חרבות. בסדר. רוצים להילחם. ומה יקרה אם נמות? איך נמצא את הבית? אנחנו נשתגר חזרה לפה, אתגר. מה, יש פה סטום? לא, אנחנו נשתגר לפה בגלל שההתחלה היא פה. כך. אוקיי. יאללה, בוא. יאללה, יפה. בוא איתי, בוא. אוי פאק, איזה חשוך פה, איזה באס. בוא אחריי, אני אגן עליך, בוא. יאללה. או, תפוח. או, הנה יש פה חזירים, תרצח אותם. אוקיי. טוב, אני רוצה חזיר. רצחתי את החזיר, אמרתי לו אתה שמן. בוא לב... יופי, יש אוכל מצוין. יא בן זונה, יא חזיר מזדיין בתחת. טיפסנו את ה... אוי, איך הבית מואר נראה מרחוק? נהייתי קצת... איפה מושף אותה? נתקעתי באיזה בור. טוב, אני חוזר לבית. לא, למה? בוא אחריי, בוא. אני לא יודע איפה אותה. הנה אתה, הנה.
תסתכל, תסתכל. הנה, אדומצ'יק, הנה. אדומצ'יק, אליק, יאללה בוא. אין לו תרנגולת. הנה, יש לנו סקלטון על הבית, הוא של האמא שלו, איך אנחנו הולכים לעלות לשם? לא יודע. לא, יכול להיות ש... לא. הנה. הוא יורה בי, אני לא יכול. שנייה. אח. הנה, הוא ירד למטה, הייתי תרצח אותו. שאני אצליח אותו שנייה. תרדוף אחריך ואני ארוג אותו. הנה, הרגתי אותו, יופי, זהו. אוקיי, שהרבק, יש פה עוד אחד. הנה, יש שם עכביש. או אין לו תרנגולת וגם ביצה. יופי, השגתי עוף, מצוין. טוב, אני אוכל שנייה. יופי. וואלה, לא מת אחר. בוא, אתה בא? כן. איי, אני הולך למות, תרצח אותו. תעניין לראות. אוי, יש פה זה טוב. בוא הביתה מהר. יש פה הרבה זומבים, בוא הביתה. כן, הוא רוץ הביתה, רוץ. אני רץ. הוא לא למות, יש לה יותר מדי דברים נדירים. שיר קודם לך, זהו, סגור. יאללה, אני שם את הדברים פה, בוא. תביא את כל האור שלך. אין לי אור. או, את כל האוכל שהוצאת, אין לך? יש לי עוף. תביא אף. זהו, זה מה שיש. יאללה, אני מנסה להוציא את תרנגולות. אוי, פאק. הנה, יש לי 2 יש לי. בסדר, שנייה. משה. שנייה, אני עושה את הסרטון, שנייה. יאללה. יאללה. הבאתי לך 4, נו, בשר חזיר. יאללה. שלא נמות, 1. אוקיי. ראית? הצלחתי לעשות את התרנגולת. כן. מגניב. Маленький цыпленок. Да, маленький цыпленок. Да, не знает, что мы знаем русский, они не знают. איתי, יש תפוחים בתיבה, אל תיגע בהם, אחר כך אני אכין מהם תפוחי זהב שנצא לגיהנום. אוקיי. טוב, קצת רעב. יאללה איתי, החיים שלך התמלאו כבר? אם החיים שלי התמלאו... לא, שנייה. בוא נראה, תכף שהם התמלאו. ואז נצא החוצה להרוג זומבים. אוקיי. שלום זומבים. או, סקלטון. פריביה тебе. ייבנותי. איתי, זהר! סקלטון דפוק. איתי. מה? תלך אחריי, יאללה. תשים חרב ובוא. שנייה, אני אראה. יש לי חרב וזה. יאללה. אתה בא? בוא. כן, יאללה. או, זומבי. כבר הרגת אותו, איזה. תסתכל קריפר, אין לנו אנטי קריפר פה. פאק, זה לא טוב. לא, רק. אוי, אתה חייב לשים פה אנטי קריפר. וואי, הנה יש פה תרנגולות, קח. איזה מנה, לקחת לי את התרנגולת. פאק, אוי פאק, אין לי חיים, שנייה. הם צריכים להתמודד לשנייה. או שרוץ הביתה או שתאכל מהר. אני ארוץ הביתה. אוי, יש פה זומבי, או הצילו. שנייה, אני ארוץ הביתה, שנייה. אוקיי. אוי פאק. מה? אני שמעתי את זה או שאני דמיינתי את זה? שמעת את זה? כן, זונה דפוק. מזל, ככה, טוב, זה עוד איכשהו סבבה. בוא ננסה מהר איכשהו לבנות את זה איכשהו. לעצור את הסרטון? איתי, לא, אל תעצור את הסרטון, תרצח אותם. אוקיי. זה כל קטע מצחיק. כן. איתי, אתה רוצח ואני אנסה לבנות חזרה את הבית. בסדר, קריפר, איפה אתה קריפר? אם יש קריפר, תתרחק מפה, תמות ברחוק ואחר כך תחזור. לא. קריפר, בוא לפה, קריפר קטן. זה לא קריפר, זה זומבי. זה זומבי, כן, סליחה. בוא, אוי פאק, אני מת. אוי פאק.
הכיס שלהם שלהם, הם מפחידים. אני בלי חרב, איזה באסה. קריפר, פאק, אני צריך למות פה, שנייה. יואו, שמעתי. התפוצץ כמו איזה דפוק. בוא לקח את הדברים יאללה בוא. הוא יהרוג אותי, הטיפיל הזה, הוא יהרוג אותי. תגיד משה שאני עושה את הסרטון, זה לא... עושה עוד סרטון חדש? זה עושה אבל אני אחר כך ימזג את זה בסרטון אחד. כן, טוב. אני אשאר אחרי זה כל סרטונים. כן. טוב יאללה, אתה רואה את הבית? פאק! אתה בבית? לא. עכשיו כן, עוד מעט אני... הנה עכשיו בדיוק, הנה אתה. בוא כאן את הבית. קח, זה האוכל שלך, קח. מתי בדיוק נסיים את הסרטון הזה? שיעלה הבוקר. אוקיי. בסדר. נראה לי שלי בשנייה. Ja sam открывай, давай. А что ты так мешаешь? Что я делаю как-то, понимаешь? הלו. כן. עצרת את הסרטון? לא. יאללה. בוא סיבוב בחוץ. תגיד, אתה יכול לערוך את זה, את הקטע הזה שאמא שלי דיברה? לא יודע, נראה. לא משנה, שיהיה, מה זה משנה? זה הכי מצחיק, שאמא שלי מדברת ברוסית וכולם בגלון צוחקים. יאללה בוא, אתה בא? כן. אכלת? סוג של לא מלאים, אבל יאללה, אני אוכל עכשיו שנייה. אוי פאק. איזה גייט, אכלת לבפנים? לא, אני יכול לצאת בבעיה, מה אתה עושה? שיט, גם אני נפלתי. שני מטורטאים אנחנו. בוא אחריי, בוא. יאללה, מתי עולה הבוקר, יואו. לא יודע. Tonight's gonna be a good night. Tonight's gonna be a good night. Tonight's gonna... איתה, תסתכל עליי, אני בכוונה שהקריפר יתפוצץ עליי. איתה, תסתכל עליי, תסתכל עליי. זה מטומטם אתה. Tonight's gonna be all a good night, the city. Tonight's gonna be... מה אתה שר לי באמצע? קריפר, שיט, כל האופן. הרגו אותי עכשיו, הרגו אותי באמא שלי. זהו. איתה, אתה יודע מה אני רוצה לעשות? מה? לרצוח מלא קריפרים, אחר כך לוקחים מהם את הדבר הזה של סמיר, ואחר כך מזה אפשר להכין פצצות, ואז ללכת שנלך לחקור, אז נביא פצצות וזה נפוצץ את המקומות. כן? עוד! קריפר. עכביש, זר! אני מת, שיט! אני הרגתי אותך, בטעות, נדחפת לי בעכביש. לא נורא. שתן לחמוד. יאללה, עוד מעט בוקר. כן, מתחיל, ואז נעצור את הסרטון. נגיד, להתראות. אוי פאק. הייתי נכון. איתה החרב שלך, טבע. בסדר, רק שהם יהרגו אותי בסוף, אבל לא משנה. שהם יהרגו אותי בסדר. וואי, כמה זמן לוקח לך פה הבית? בוא, אני בא להציע אותך. בסדר, תבוא. אוי פאק, אני מת. איזה מת, אני כוזיל. פאק, לא! מי קקיתה? הם מתפוצצים, תשים אנטי קריפר דחוף. כן, אני יודע, הם הרסו את כל המפה. בוא, רוץ מהר הביתה איכשהו. זהו. חצים! הגיע הבוקר כבר? עלה הבוקר. טוב, יאללה, נתראה בסרטון הבא. יאללה. בסדרה הרפתקאות מיינקראפט. יאללה ביי.